שלום! מה קורה חברים? אני אילה, אני מעצבת טלטלית וזוקו, אבל לא רק, הדבר החשוב ביותר הוא שאני אימא של... אלמה. ו... נכון. קודם כל, אלמה שלנו, בת כמה את? 7.5. בת 7.5. ומיכאלה, בת כמה את? 1.5. היא בת 1.5. יותר נכון, מיכאלה שלנו בת 4.5. כשמיכאלה הייתה בת 1.5, יום אחד אבא שלה אכל כריך עם... נוטלה. אבא זוהר אמר כמובן, ניתן לה ביס, אבל מה שקרה זה שמיכאלה... היא אלרגית לאגוזי לוז. אלמה, את זוכרת את זה? נקודות אדומות מלא כאלה גירודים וגרדו לעיניים והיא ממש ממש בכתה. נכון! אנחנו כבר מאז לא בוכים, נכון? כי הלכנו לבדיקות וגילינו שבאמת מיכאלה היא אלרגית לאגוזי לוז והיינו צריכים להכין לה עוגת שוקולד לגן, ולכן אני הרמתי את הכפפה ואנחנו הולכות להכין היום עוגת שוקולד לאגוזי לוז. נכון! מיכאלה, תגידי, למה את אלרגית לאגוזי לוז? את חושבת שזה בגלל שאימא בהיריון שלך אכלה מלא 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 נוטלה? שבכלל... כשהיית בתוך הבטן שלי? שזה... אימא בהיריון אכלה הרבה הרבה מפות. ואז... כן. אם שאכלתי את הסניקר, הנוטלה... אוקיי. ואז... הנוטלה קירקתי ואכלת את הסניקר. ואז... הגרודים לא עברו לי מהסניקר, אז אכלתי עוד ביס את הכל וגם ולא. אבל את אלרגית לסניקר? לא. לאגוזי לוז. את מוכנה שנתחיל? כן. אלמה, את מוכנה שנתחיל? בואו נתחיל! קדימה! מיכאלה, אני רוצה שתקחי את השמן ותשפכי בזהירות לתוך הקערה שלנו. אלמה, אני רוצה שתשברי לי לקערה ביצה. וגם מיכאלה, את יודעת לשבור ביצים? כן. בטוח, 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 ראש נפוח. מה את צוחקת? קדימה! מיכאלה, מיכאלה! אנחנו רק נוציא כמה קליפות ברשותכם. יפה מאוד. אלמה, תביא לי אותה בכוס סוכר. מעולה, מיכאלה להרבב. להרבב, קדימה. וואו, וואו, כמה כיף. אלמה, תשים לנו כוס שוקולית. כן. ואלמה, להרבב, קדימה, להרבב. להרבב, להרבב, להרבב. שימו לב לבלילה המעניינת, החומה, המתוקה הזאת. ימי. ימי. אני רוצה שנשים את השמנת החמוצה, מיכאלה. תפתחי ותכניסי לי בפנים. בואי אני אעזור לכם. ולערבב. איפה, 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 העוגה. המתכון שלה ממש כאן, פה, פה, פה. מיכאלה, את רואה מעלייך יש את המתכון. כן, תסתכלי למעלה. למעלה? כן, זה פה, זה פה. אוקיי, לערבב ולערבב ולערבב ולערבב. יפה מאוד, תקשיבו, אני חושבת שזה נראה כבר מעולה, נכון? איך זה נראה? מעולה! מוכנות? בואו נשפוך את העוגה. אוקיי, מוכנות? וואו! וואו! גם, תביא לי גם. וואו, זה כיף. הכל משפריט. והיא הולכת לתנור לחצי שעה ב-180 מעלות, עד שאנחנו תוחפים כיסה מפנים והוא יוצא יבש עם פירורים. אנחנו תכף נשוב אליכם. אוקיי, חבל שאתם לא יכולים להריח את הריח בבית, אבל זו העוגה שיצא לנו. אתם מוכנות לקשט? כן. אז בואו נתחיל. שימו לב, יש לנו כאן 250 גרם. של שוקולד, אני לקחתי שוקולד אצבעות קינדר. שימו לב שזה לא קינדר בואנו, כי קינדר בואנו יש בו אגוזי לוז. אצבעות קינדר, שמיים מתוקה, חצי מכל, אני שופכת בפנים ולמיקרו, אלמה תפתחי לי את המיקרו. אנחנו נשים את זה שתי דקות בערך ונראה מה קורה, אנחנו מיד חוזרים. מה שיצא לנו מהמיקרו, ועכשיו אנחנו הולכים לערבב את זה עד שיצא לנו מרקם חלק של שוקולד. אוקיי, אז שימו לב שנהיה לנו פה מרקם שוקולד
שוקולד בהיר, וזה בהרבה יותר טעים. כל שוקולד מריר שאתם תשימו על העוגה, אני שופכת את זה מעל העוגה. טוב חברים, זה הזמן לקישור טים! מי אוהב את הקשת? אני. אז שימו לב, יש לנו כאן סוכריות שמצאנו. אלה סוכריות שאין בהן שום חשש לאגוזים, והן מאוד מאוד יפות, כי הולכת לצאת לנו עוגה מהממת! יאללה. זו העוגה המהממת שלנו, ללא חשש לאגוזים. חברים, תתחשבו בילדים האלרגיים, תתחשבו באנשים אלרגיים. זה בסך הכל אוכל, בשבילנו, בשבילהם זה חיים שלמים. ויאללה, אתם מוכנות לטעום? קדימה! תראו איזה חתיכה לקחתי מלאה. לקחתי חתיכה מלאה סוכריות. ביי חברים! ילדים מתוקים שלנו! אהבתם את הסרטון? אל תשכחו לסמן לייק ממש כאן למטה כדי שנדע את זה. וכמובן, להירשם פה למינויים כדי להיות הראשונים שרואים את כל הסרטונים שלנו ואת כל התכנים שלנו. אז ביי!